זאת תפאורה להצגה החדשה של מר זוטה ועץ התפוחים? כן. זאת תהיה כאילו גינת פרחים? כן. וזאת תהיה כאילו גינת ירקות? כן. וזה באמת נראה לך כמו גינה? מה הבעיה? את חוסכת על חשבון הילדים. מה פתאום? איך אני חוסכת? איפה המסכים? מה? איזה מסכים בראש שלך? מסכים! הילדים ממש אוהבים מסכים. זה קטע כזה היום. במקום בד, שימי מסכי HD, ושכל הקהל יקבל משקפי תלת ממד, ובמקום שחקנים, תביאי הולוגרמות. את ידעת שיש היום מסכים כאלה אמיתיים, שזה נראה כאילו הפרחים יוצאים מתוך המסך? מתוך המסך? כן! טוב, מסטיק, כאן אין משקפי תלת מימד ואין כאן הולוגרמות, כאן יש פרחים שיוצאים מתוך בד. זה תיאטרון. קדימה, תתחיל לגזור. מה את אומרת להורים של הילדים שבאים לראות את ההצגה? הורים יקרים, אין פירוטכניקה, אין מסכי ענק, אין משקפי תלת ממד. יש לנו בד ודבק, כי אנחנו סומכים על המוח של הילדים שלכם שיעשה את העבודה. כן. הבנתי. ואת לוקחת מהם על זה כסף. עכשיו אני מבין למה זה נקרא תיאטרון חוצפה. קטנה. חוצפה קטנה.